ברצוני להמליץ בחום על הספר ספורטולוגי. מעולה, החכמתי, הבנתי מה לאכול לפני אימון, מה לא לאכול, איזה סוגי תוספים לקחת. שלום רב, הספר הזה, הספר הזה, הספורטולוגיה, תלמדו אילו איזונות רצוי לאכול לפני ואחרי אימון. מסביר בבירור בהרחבה אודות תזונה לפני ואחרי אימון. מהיות האישי שלך כן, הבנתי בדיוק מה מותר לי לאכול ומה אסור לי לאכול. אילו ויטמינים ותוספים רצוי לקחת במטרה לעלות במסת השרירים והחיתובים. שיטות לשיפור היכולת והאימונים ותוספי התזונה. תודה לך. וכמו כן אני ממליץ מאוד על הספר הזה אישית. הספר ממש עזר לי, אני אגיד לכם את האמת, ללמוד אפילו מה שאני יודע, זה עזר לי לשפר את הזיכרון שלי עם זה. אודות התזונה לפני ואחרי אימון, לשיפור היכולת באימונים בתוספי תזונה. אבל מה שבכל אופן אני ממליץ בכל בית שיהיה את זה, בלי שום קשר, בלי שום קשר לכלום, אני מתאמן והספר הזה עוזר לי מאוד באופן נפשי חזק מאוד, חזק מאוד. אולי רגע, הספר הזה קובי, תותח אתה. ברצוני להמליץ בחום על הספר ספורטולוגיה, אשר מסביר בבירור בהרחבה אודות תזונה לפני ואחרי אימון, שיטות לשיפור היכולת והאימונים ותוספי התזונה. הספר ממש עזר לי, אני אגיד לכם את האמת, ללמוד אפילו מה שאני יודע, זה עזר לי לשפר את הזיכרון שלי עם זה. אבל מה שבכל אופן אני ממליץ בכל בית שיהיה את זה, בלי שום קשר, בלי שום קשר לכלום, אני מתאמן והספר הזה עוזר לי מאוד באופן נפשי חזק מאוד, חזק מאוד. אולי רגע, הספר הזה קובי, תותח אתה.